יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשירי. היום יום הולדת. שירי, אהבה שלי, יפה שלי, עולם שלי. קודם כל נתחיל מזה שמתגעגעת אליך בטירוף. באמת לשבת איתך לאיזה כוס קפה לפני הכל. אבל היום את חוגגת יום הולדת, ולא סתם יום הולדת. היום הולדת שכל כך אני וגם את פחדנו ממנו. היום הגדול שבו את חוגגת 30. אני מקווה שאת רגועה ושאת יודעת שזה לא סוף העולם, את עדיין נראית טוב. לא רואים את הזקנה עלייך, לא רואים קומתים, את נראית טוב סך הכל. אז קודם כל אני אאחל לך המון המון אושר ושמחה ואהבה ובריאות. ושבעזרת השם השנה תזכי להיות אימא. בעלך, סליחה, אני נחנקת, שבעלך יעשה אותך הכי מאושרת בעולם, ושאמן, אמן, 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 תגיעי מתישהו לארץ לפגוש אותי, כי אני לא יודעת מתי אני אגיע אלייך, גברת, כי לא יתנו לי בחיים חופש. בעבודה. בקיצור, אני אוהבת אותך המון המון, ומתגעגעת מלא מלא, ומאחלת לך את הטוב ביותר. אושר, שמחה ואהבה, בריאות, וכל השאר יגיע לבד, כי אני מברכת לך ודופקת גרפסים, איזה גועל. אבל זו אני, וזה מה יש, ואני יודעת שהתגעגעת אליי מאוד, ואני שרופה עלייך ואוהבת אותך וחולה שרופה, חיים שלי אוהבת אותך. שיר יפה שלי, הגעת לגיל 30. מה אני אגיד לך? אנחנו מתחילות להזדקן. עצוב לי שאת לא פה איתנו. אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, שמחה. שהשנה בעזרת השם תביאו ילדים, תחזרו לארץ, ויאללה, מספיק עם זה, הבנו. היה נחמד, טס, נהנית, בילית, יאללה, תחזרי. שמעת? אדל, תעשי שלום לדודה. שלום. הילדה מחכה לך, מספיק. אני אוהבת אותך מאוד, כולנו. מאחלת לך הרבה אושר. שכל מה שתבקשי יתגשם. שהשנה, כל מה שאת רוצה יקרה לך. מה? תגידי קו. לא? איך עושה כלב? וברווז? נכון. היא מחכה לך שתלמדי אותה עוד דברים, מספיק. אהובה שלי, אני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. מחכה לך. אז שלום לשירית, או אמא, או איך שאת לא רוצה לקרוא לעצמך, או פאי תפוחים, זה בכלל אני, אבל למי אכפת? שיהיה לך המון מזל טוב חיים שלי, עד 120, אושר, בריאות, נחת, כל דבר שאת רק מדמיינת לעצמך שאת רוצה, ושיהיה לך טוב ושתהיי מאושרת, שיהיה לך המון הצלחה עם עידן, ושתיכנסו כבר להיריון, ושתביא לי כבר אחיין קטן, כי יאללה, ניצינו. אני סוגר נחיריי. המון מזל טוב חיים שלי, אוהב אותך. יקירה שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, שכל משאלות ליבך יתגשמו. אני מקווה שתחזרי מהר מהר לארץ, והנה אני נותנת לך טעימה קטנה מזאביק הקטן שלנו. הוא גם מוסר לך מזל טוב, יאללה תחזרי ותביא לנו גם אחד כזה. אוהבת אותך, ביי.
שירי, המון מזל טוב, עד 120. שכל משאלותייך יתגשמו, ושתשיגי בחיים שלך את כל מה שאת רק רוצה. שיקיפו אותך אנשים שאת אוהבת, ותתני להם אהבה בחזרה, עד 120. ואת חושבת ששכחנו שהבטחת חתונה ולא קיימת? אנחנו לא שכחנו. אז אנחנו מחכים לחתונה. שמעת? יופי. יאללה ביי. שירי היקרה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, ותחזרי קצת, ארצות הברית זה לא בשבילך, את צריכה לבוא, לענות ל-100, להעלות לנו את היעל, את השירות, מחכים לך סתם, אוהבים אותך, תהני, תבלי, והרבה הצלחה. היי, מזל טוב. חברה יקרה, אהובה, אנחנו מתגעגעים עלייך, את חסרה לנו. רציתי לאחל לך מזל טוב ליום ההולדת. הרבה אושר, בריאות, הצלחה בחיים. אני בטוח שתעשי טוב, את עושה טוב, את מצליחה. תמשיכי ככה, בעזרת השם חתונה עוד מעט. תחזרי לפה, נצא לך שמח. וזהו, טובה לבקר אותנו. מתגעגעים, את חסרה. המשמרות עם הצחוקים, השטויות, הבדיחות קרש. וזהו. ואנחנו נשמח בשמחתך. וברכה. שירי שלנו, מזל טוב, עד 120, מתגעגעים אלייך. תראי איך הזמן כבר עבר, את כמעט כבר שנתיים לא פה. איך גדל לי הזקן. אז אנחנו מחכים שתחזרי באוגוסט, אמרתי לך כבר, אנחנו רוצים לחגוג ביחד את החתונה. בעזרת השם. אז קדימה, שיהיו בשורות בקרוב. אוהבים על מלא, מזל טוב. אוהבים אותך, מזל טוב. ביי. טוב, שירי, מזל טוב. אנחנו מנסים להיות רציניים, זה לא הולך. אז שיהיה לך הרבה מזל טוב, והרבה בריאות, וכיף, ותהני, ושתקבלו כבר את כל האזרחויות והשטויות ותבואו לארץ. וזהו. ביי. אהבת חיי, מלאך שלי. לילי החליטה לצרף אותי לסרטון ה-30, סרטון היום הולדת שלך שהיא עושה עם כל החברים בארץ. אז היום כחבר, כבעל, כאהבת חיים, אני רוצה לאחל לך יום הולדת 30 אדיר ומדהים, ואני יודע שקשה לך שאת לא בבית ולא עם החברים והמשפחה, אבל אני אעשה כמיטב לחגוג לך את היום הולדת הזה, שיהיה לך מזכרת, וננצל את כל הזמן שיש לנו ביחד. וזהו, מחכה לך גם עוד הפתעה בדרך. אז יאללה ממי, אוהב אותך, מת עלייך. מזל טוב. שוגה, דבר. שוגה, המון מזל טוב. מחכים שתחזרי. רגע, יש פה קמב"ץ חתיך, קמב"ץ חתיך, רגע. לא איך הוא יושב נמוך על הכיסא, לא! מחכים שתחזרי, אני מצטער על הצלמת, היא פשוט גרועה, גואנה, אין מה לעשות. שירי לשון, אוהבים אותך, מזל טוב, אהובה געגועים, ואם עלייך ומתגעגעים. שוב לקמב"ץ החתיך? שנייה, מה אכפת לך? תגיד מזל טוב. רגע, תחזירי, תביאי טובלרון. תביאי מתנות. שוב לקמב"ץ החתיך? לא, זהו. היי שירי. היי שירי, מזל טוב. להרבה שנים מאושרות. שיהיה לך ממש כיף בחיים המשותפים עם עידן, שתהני מכל רגע ומכל מה שאת עושה, שיהיו לך הכי הכי הרבה חברים שאת רוצה, והרבה ילדים. מלא. לפחות 10. ויאללה, שנראה אותך כבר. אנחנו נראה אותך במאי. אנחנו מתגעגעים. נראה במאי. מתים עלייך. אז שיהיה מזל אוהבים טוב. אותך. מכל הלב. וזה רק ההתחלה.
גיל 30 זה רק ההתחלה. זה אומנם החלפת קידומת, אבל... זה נכון, אנחנו בני 40 ואנחנו מרגישים את זה. יאללה מתוקה, אוהבים אתכם. אוהבים אותך, עד 120. ביי מתוקה. ביי.